חשבתי שאין לי כלום, אבל היה לי הכל. כמה טעיתי. חשבתי שהכסף ישנה הכל, ועושה אותי יותר מאושר. הכל התחיל ממש טוב. אבא, אמא, בבא. ששש, הגרלה מתחילה. תגיד אבא, אתה חושב שהפעם באמת נזכה? איזה לזכות, אנחנו אף פעם לא זוכים בלוטו הזה וכל פעם אנחנו ממלאים אותו, אתה עם השטויות שלך. יש לי הרגשה שהפעם אנחנו נזכה. מיד ירד גם הכדור הראשון ומספרו יהיה. אני קצת רוח, לא תאמינו, 10 מיליון שקלים. תחשבו על זה רגע, מה הייתם עושים ב10 מיליון שקלים? יש. הכדור הראשון 1 והמספר הוא 30. אחד יש. יש לנו כדור שני לערב זה והמספר הוא 44. 2 יש. אני לא רוצה מור, אבל יש לנו כדור שלישי בשביל זה והמספר הוא 43. 43 זה הכדור השלישי. מה היית אומרת על 3 ו-3. 43 in 13, look at me, I'm happy. יש לנו 4 מספרים. יש כדור והמספר הוא 22. את יודעת מה זה עכשיו? עוד מספר אחד ואנחנו זה זוכים. הכדור שמחליט מי יהיה המיליונר של המדינה, המיליונר החדש. אנחנו ממתינים לכדור השישי. איזה מתח. סוזי נמדי. יש! הכדור השישי לאחד והמספר הוא 32. 32 זה הכדור. אלה המספרים. אנא רשמו אותם. אוף, ידעתי שלא נזכה. 43, 13, 22, 32. נו, יש שואל. יש. לא! יש! יואו! שלומך. מה קורה? אני רואה שאתם כבר מוכנים להיכנס, אה? כן, סוף סוף. התחיל את החיים החדשים. הגיע הזמן. מה זה הכלב הזה? מה זאת אומרת? כלב אה, שלי. לא אמרת לי שיש בעלי חיים שנכנסים לעסק. לא בסדר. תשמע, אין כניסה לבעלי חיים. תקשיב לי, אנחנו עושים פה הרבה עבודה בבניין כדי שהוא יראה כמו שהוא נראה. אני מבין, אבל תן לי לדבר עם המשפחה שלי, נראה מה... תשמע, בעניין הזה אין אפשרות. לבניין הזה לא ייכנסו בעלי חיים. מה, תראה, זה המקום הכי יוקרתי בתל אביב. אתה לא הקונה היחיד פה. אם צריך, יש לי מספיק קונים שעומדים בתור, אם צריך, מחר יבואו ויקחו את הדירה. אין מה לדבר. טוב, תכנסו פנימה, אני אטפל בזה, שתבין ביבה. אני לא עוזבת את בימבה. אני אטפל בזה. אי פעם החזפתי אותה. בואי, בימבה. בימבה, אני לא יכול לתת לך להרוס לנו את זה. אני מצטער. יעל, פתחי את הדלת. יעל, אם את לא פותחת עכשיו... הנה, פתחתי. יעל, מה זה צריך להיות? מה זה אמור להיות? אני עוזבת, אתה מגעיל אותי. סליחה? אני אבא שלך. לא מתבייש לדבר אליי ככה? אבא שלי, כל טיפה של אנושיות וחמלה שהייתה בך נעלמה. מאז שזכית בלוטו, אתה פשוט לא בן אדם. מה קרה? החיים שלך כבר לא טובים? מה שאת רוצה אני קונה לך. את יודעת כמה אנשים היו מתחלפים איתך עכשיו? מה? תגיד, אתה בסדר בדיוק על זה אני מדברת. אני לא מזהה אותך אפילו יותר. אני לא יכולה לחיות אותך באותו בית. לאן את חושבת שאת הולכת? איפה תגורי? זה לא עניינך. אני מצטערת, אני רוצה לראות איך את תסתדרי בלעדיי. אז מה, אני רואה אותך פה כל לילה. מה הסיפור שלך? זו, אני אספר לך את התצחה. אני כבר שמעתי הכל, אתה יכול לנסות אותי. כסף הרס לי את החיים. אני לא מאמין לך. טוב, תקשיב. לפני חצי שנה הרווחתי הרבה כסף. רציתי להשתדרג,
עברתי לדירה יוקרתית. ויתרתי על הכלב שלי. איך אני מתגעגע אליו. וואלה, לא נעים. לא נעים? יש לי ילדה בת 16 שאני לא יודע איפה היא. היא עזבה את הבית. מאז אפילו לא ראיתי אותה. איזה מין אבא אני? מה שנשאר לי עכשיו זה מספרים בבנק. להגיע לבר כאן, לשתות, להשתכר, לשכוח מי אני. נראה לי פה מישהי שמה לך עין. לא נראה לי, אני נשוי. לא יכולתי שלא לשמוע את מה שספרת עכשיו. נראה לי שאני יכולה לעודד אותך. כן, רצית משהו? טלפון שלי, מה זאת אומרת? מה זה עושה? יפה, מי זאת לירז? דנה בלונדינית. יפה, יפה מאוד. אין בעיה, מי זה כל הבנות האלה? לא עניינך בכלל. מה זה ענייני? לא עניינך. בטח שזה לא ענייני. עניינך. מה זה? מה זה כל הבנות האלה? די, נמאס לי, אני לא יכולה. נמאס לי ממך, נמאס לי מהבנות שלך, מכל הזיונים שלך, מכל הכסף שלך, אני לא צריכה את זה. אני הולכת, אני לא יכולה להישאר פה יותר. את לא מתכוונת לזה. אני מאוד מתכוונת לזה. חשבתי שאין לי כלום, אבל היה לי הכל. לחשוב שהכל התחיל כל כך טוב.